פתית נגד. אתה רואה אור אדום פה מהבב? כן. אז זה משלמה, תעשה לה שלום. אוקיי, כשאני אגיד לך לשבת, אז אתה נשען אחורה, מקפל את שני הברכיים. לא עכשיו, לא עכשיו. כאשר אני אגיד לך, אתה נשען אחורה, ואתה מקפל את שני הברכיים אל החזה. צ'יק, אתה מחליק לתוך הריתמה. הבנת? רק כשאני אגיד לך, לא קודם. עכשיו כל המשקל להפך, קדימה אתה תרגיש את הגמוש שלך חזקה אחורה. מוכן? ברגע שאני משתתי אחורה. אתה זוזי הצידה? בבקשה. יושב, להעביר את הידיים פה, יושב טוב, זהו הרי. זה כל הסיפור. תהנה. יאללה ביי. זה כל הסיפור, ראית? וואו. וואו, נכון? וואו. תתן לך רק, תעיף מבט אחורה, תסתכל על התמורה, אתה מהבהב. אתה מהבהב. עכשיו תספר לי רק, אחד עד עשר, כמה אתה מפחד. תן לי את הידיים רגע, פתח. תגיד שאפשר. רק. היד הזאת, אתה צריך להוציא אותה. יד ימין. עושה לך פה. תוציא אותה. או, משהו. בתי מלון של הרצליה, ומה שאתה רואה רחוק זה תל אביב. היום רואים את זה מאוד ברור. אוקיי, עכשיו תקשיב. בתור טייס משנה, אתה יכול לעזור לי. בסדר? תחזיק פה. כן, ככה. כשאני אגיד לך, קח נעל שמאל, תצליב אותה, תניח אותה פה. לא כן? יופי, ותשכב ימינה. ולמרכז רגיל. הוא לא צריך את העזרה שלך.
לענות, אבל כאילו קפה היא עושה הכל, רק לענות היא לא יודעת. היא גם מרחפת. לבושים, לא לפי התקן, תגיד להם. לא לפי התקן, לא לפי התקן, ואיפה הכניסה לחוף, כאילו? אין, בגלל זה באים לפה נודיסטים וזה קשה ללדת. צריך לעשות יש כמה ירידות כאלה פרטיזניות. לרכיפה? לא הבנתי. כאילו, יש חופים שמותר, יש חופים שאסור? קודם כל דבר ראשון, אנחנו צריכים את הקטע של הפיזיקה, אנחנו צריכים את הצוק. כן. הבריזה מכה בצוק, ועולה, אין לנו למנוע.